הם נראה כבר בפתיחה במשחק המצוין שהפגיש את מכבי נתניה ומכבי פתח תקווה עם האחים מכנס. בנתניה היה צוות שידורי החוץ והיה גם השדר ניסים קיוויתי. הרבה כדורגלנים עזבו בעבר את קבוצות האם שלהם וחזרו לשחק נגדן, אבל ספק אם יש עוד שחקן בישראל המזוהה כל כך עם קבוצת נעוריו כמו עודד מכנס. במשך כל כך הרבה שנים זוהרות הסמל המסחרי של מכבי נתניה. והנה היום בפעם הראשונה הוא בצד השני של המתרס, במגרש שבו התגלה, גדל והפך לכוכב, למבקיע שערים מספר אחת בליגה הלאומית, ותראו איך מקבלים אותו כאן, גם מטעם הקבוצה וגם מטעם הקהל. גם במדי מכבי פתח תקווה, עודד בעיניהם של האוהדים המקומיים הוא עדיין שלנו, הוא עדיין אליל נערץ ואהוב. הקהל זוכר לו חסד נעורים. אני יותר ממתרגש לחזור לנתניה כשחקן שצריך לשחק נגד הקבוצה שבה גדלתי, עם החבר'ה שבה גדלתי, עם הקהל שכל כך התרגלתי אליו, לבוא לפה ולשחק נגד כולם, זה מרגש. וזה פעם ראשונה בקריירה שזה קורה לי. עודד, עם היד על הלב, האם תוכל לשחק היום נגד נתניה כפי שהיית יכול לשחק נגד כל קבוצה אחרת? תראה, כרגע קשה לי להגיד לך אם אני אוכל לשחק או לא. אני אשחק היום והמטרה שלי תהיה לנצח. באתי לנתניה כדי לנצח. ואנחנו סך הכל עוסקים בספורט, ולא צריך לעשות מזה יותר ממה שזה. לצידו של עודד, אחיו התאום גדי, כאן בצד שמאל, הוא כבר עזב את העיר הזאת בעבר וחזר ושוב עזב, אבל זאת הפעם הראשונה ששני האחים משחקים ביחד נגד מכבי נתניה, וגם זו היסטוריה. עודד מכנס חזר בשבתות האחרונות לחושרו האמיתי, והאיש שנפל בגורלו היום לנסות ולמנוע ממנו להרשית הוא משה סעדה בן ה-20, שעד לפני ימים אחדים היה רק השוער השלישי כאן, אך עזיבתו של אלתר ועונשו של בלדב מעניקים לו הזדמנות במעמד מיוחד זה. ובחוד ההתקפה של נתניה, דוד לוי, האיש שהוא ועודד מכנס היו צמד חלוצים מושלם בתקופת התהילה הנתנייתית. לוי כבש העונה 8 שערים בדיוק פי 2 מן ההספק של עודד. הייתי אומר שעודד חסר לקבוצה יותר משהוא חסר לי, בהחלט שהוא חסר לי, כיוון שלאותם מצבים שאותם שחקנים צעירים שמשחקים לידי הגיעו והחמיצו, אני מאמין שעודד היה מבקיע אותם, אבל זהו מחיר הניסיון שלנו, ועודד חסר למכבי נתניה, ואני חושב שגם אני חסר לו. מבט על הקבוצות במכבי תקווה נהדר בינתיים בגלל חום. דורון רבינזון הוא בספסל, לזכותו 4 שערים העונה. למרכז השדה מצטרף חיים גולדברג המוכשר. זה לא ההרכב החזק ביותר של הפתח תקוואים העונה, וזכרו, הם לא ניצחו כאן 10 השנים האחרונות. בנתניה ההרכב פחות או יותר בוחר את עצמו בימים אלה בווריאציות קלות בחוד וגם במרכז השדה. יצחק גואטה חוזר לאחר היעדרות של חודשיים מחמת פציעה, ויגאל מנחם מועדף על שלום תקווה בהתקפה. בראשונה זה שנים ממוקמת נתניה מתחת למכבי פתח תקווה בטבלה. הבינלאומי יצחק בן יצחק יחד עם הכוונים טובי מלאך ושלמה יוסף ינהלו את המשחק. מכבי פתח תקווה בחולצות הירוקות יתקוף את השער שמשמאל. וחיים לוי מחזיר לשוערו סעדה. תעלות טובה של נאמן. בגלייפטי עם הכדור. נסה לעבור את פיזנטי, והוא סוחט קרן מימין. הגלייפטר לא התחיל את העונה כל כך טוב, אבל עכשיו הוא בכושר שהוציא לו מוניטין כאחד משחקני הקישור הטובים בארץ. הגלייפטר בקרן, והכדור חלף מעל לכולם, מטעה אותם. וכנראה שיש לנו קרן מצד שמאל עכשיו. אחד משחקני נתניה, חיים לוי, כנראה נגע בכדור בראשו. הגלייפטר עבר לצד השני. קרן קצת שונה. נגיחה של עודד מכנס, עכשיו של לוי, ונגיחה חזקה מאוד של
גדי מכנס, כדור קשתי מסוכן שעבר מעל לכולם, אבל לא מצא את המסגרת. לא מדויק. זהו בן דרור. עדיין בן דרור וחסימה של חיים לוי. ביתה בלתי ישירה למכבי פתח תקווה. פלקטר, כדור מסוכן, וזה בפנים! שער של גדי בן דרור. 1-0 למכבי פתח תקווה. כדור מסובב יפה מאוד של בגלייפטר. חיים גולדברג בקצה המרוחק הכניס את הכדור לפי השער, וביתה מהירה של גדי בן דרור, שער ראשון שלו העונה. מרקוס יוצא לקדם את נערה. עודד מכנס לא השתלט על הכדור הזה. לגוזלן עכשיו הזדמנות מול שני שחקנים, וגואטה יוצא עם הכדור. עכשיו חיים לוי מספר 4 לנתניה. נשאיר אותו לציוני, על גואטה. המשולשים האלה לא מרוויחים הרבה מרחק. נאמן עם הזדמנות עכשיו לעודד מכנס, הוא מוסר לבגלקטר, 2-3. גואטה מציק לו, אבל בגלקטר מוכיח את הטכניקה שלו. זה מסוכן, הנה שער, עודד מכנס. 2-0, ועודד מכנס כובש נגד קבוצתו לשעבר. זה שער חמישי של עודד. מי יודע מי הם האוהדים האלה, אם הם של נתניה או של פתח תקווה, מפני שיש כאן הרבה מעריצים לעודד מכנס באופן אישי, ולא אכפת להם אם הוא לובש ירוק או צהוב. אייל בגלייפטר, כדור מסובב, לא כל כך גבוה, עודד מכנס נוגח מטווח קרוב פנימה לתוך הרשת. בני לם. נכנס את עצמו לעמדת בעיטה, הזדמנות עכשיו ללוי, החוצה. ומרקוס גוער בהגנה שלו על שהניחה לבני לם לפרוץ משמאל, אבל את הטעות עשה אולי דוד לוי, שלא השתלט טוב על כדור לגמרי לא רע לבעיטה מן האוויר. עכשיו גוזלן, שעשוע עם הכדור. חסן נגח, הזדמנות עכשיו לבגלייפטר, ובעיטה של גוזלן ישר לידיו של השוער סעדה. בן סעדה עצר עכשיו ושער כמעט בטוח. בענייני פיזנטי. מוצא את בני לם. עכשיו גריאני. תקווה חופשי לגמרי. נעלה ראשו של ברדה, וכמעט שער עצמי של ברדה, אבל מרקוס הצליח ממש לשנות כיוון באוויר ולתקן. תקווה מוסר לבני לם, אדון מסובב, נגיחה של ברדה. עכשיו תקווה, נתניה לוחצת להשיג שער שיצמק את התוצאה לפני ההפסקה. עכשיו פיזנטי, לוי, פנימה. 2-1. ובכן, הלחץ סוף סוף נושא פרי. חילופי מסירות משמאל שהתחילו על ידי תקווה, פיזנטי מקבל, מוסר מיד, ודוד לוי דוחק רגל, מכניע את מרקוס, וזה שערו התשיעי העונה. ויצחק בן יצחק ממש בשניות אלה סיים את המחצית, מחצית מרתקת, 2-1 למכבי פתח תקווה.
ובתחילת המחצית השנייה, מספר 3, ישראל כהן נכנס לשחק במקומו של גדי בן דרור, שנפצע במחצית הראשונה לאחר שכבש את השער הראשון לפתח תקווה. משחק מתחדש. עציוני עם הכדור. גואטה. מנחם. עציוני. נתניה תרצה להמשיך בתנופה של סיום המחצית הראשונה, אבל לא במסירה כזאת. ראית לא מדויק, זהו שעשוע. עכשיו אלישע לוי לפתח תקווה. שעשוע עם הכדור. רוצה את גדי מכנס. עכשיו על הוזייל. עודד מכנס. ראשית רגל לציוני. תקווה לא השתלט על הכדור, יש לו עכשיו עוד הזדמנות. דוריאני משאיר את הכדור לתקווה, וזהו פיזנטי, ובשל השער של נתניה קודם, הנה הוא פורט שוב, זה מסוכן. נגיחה של יגאל מנחם, הכדור על גג השער. הזדמנות יוצאת מן הכלל כבר בדקה השנייה של המחצית השנייה ליגאל מנחם. בגלייפטר. גולדברג. שעשוע, איבד את הכדור לגריאני. וזהו בגלייפטר שמשאיר שניים מאחור. ושולח עכשיו את גוזלן, יש לו הזדמנות לכבוש שער, ותראו אותו. או, הצעיר הזה שכבש שני שערים העונה, הזדמנות ממש של 100% כעת מול השוער, אבל הוא התבלבל עם הכדור, מעד, וההזדמנות הוחמצה. אבי גוזלן שהחמיץ זה עכשיו הזדמנות יוצאת מן הכלל להעלות את פתח תקווה ל-3-1. דורון רבינזון עם חום של 38 מעלות, ישב הרבה על הספסל, עכשיו הוא מוכן לפעולה. עכשיו אלוזייל עולה קדימה, גד מכנס, גלייפטר. עכשיו עודד מכנס. כמעט שם, עוד פעם, כן, שעשוע. 3-1. עודד מכנס קיבל כדור מדויק, לא היה נבדל, הוא הלך קדימה, בעיטה חזקה, הכדור פוגע בעמוד, שעשוע מגיח מאחור ודוחק אותו פנימה. פיזנטי, זו עציוני, זה מכוון אל בן אילם, הקדים אותו גד מכנס. גריאני, נאמן, עציוני, משאיר את הכדור לגריאני, עכשיו גואטה. עציוני עולה קדימה. זה מכוון אל בן אילם, בעבירה של גד מכנס על בן אילם. גד מכנס באחד ממשחקיו הטובים העונה, רוצה להוכיח את עצמו מול מכבי נתניה שהניחה לו ללכת פעמיים לקבוצות אחרות. מרקוס דרוך. דוד לוי, כדור מסוכן, פנימה! 3-2! שערו השני של דוד לוי, שער מתוחכם מאוד. סובב את הכדור מעל לחומה, לפינה הרחוקה, למעלה, מרקוס ממש חסר אונים.
וזה שערו העשירי של דוד לוי העונה. זנטי נוגח. אולברג, פיזנטי, מסיקה עם הכדור, לא מדויק, על הוזייל. עכשיו דורון רבינזון המסחם, כדור עדיין במגרש, רבינזון עולה קדימה. עודד מכנס, שער! בגלייטר! גבירותיי ורבותיי, זה ממש משחק משגע כאן בנתניה. 4-2 למכבי פתח תקווה. דורון רבינזון פרץ באגף השמאלי, הלך קדימה. השר ועודד מכנס, הוא עוצר את הכדור בעקב, משאיר אותו לבגלפטר, בעיטה חזקה שטוחה שמכניעה את משה סעדה בפעם הרביעית. ציוני אל נעמה. ומרקוס מול לוי. רבינזון לא השתלט על הכדור, איבד אותו ל... מסיקה עכשיו באציוני אל גואטה. וכמעט שער עצמי, לא שער, כמעט שער של בני לם שנגח לאחור, אבל מחוץ למסגרת. סליחה. מסיקה. טעות שלו. גם שלו אצל רבינזון. רוצה את עודד מכנס. הזדמנות עכשיו לבגלייטר, החוצה. הוא יכול היה עכשיו לכבוש שער שני במשחק לעצמו, שער חמישי לפתח תקווה. נעמן. חסן, הכדור מגיע לאלישע לוי. עודד מכנס, סירה טובה אל בגלייטר, והוא אל רבינזון. הוא היה מולו. רבינזון זקוק עכשיו אולי לעזרה, אבל מנסה לעשות את הפריצה לבד, מצליח. אין רגל מסיימת, גם מכנס עכשיו. וסעדה קולט מעל לראשו שם של שעשוע וגם עודד מכנס. מסכן משה סעדה שצריך היה לעשות בכורה במשחק הקשה הזה. העבירה של אלוזייל. עכשיו ציוני. מסיקה. שחקה של גדי מכנס. זנתי כעת. ועצירה יפה של מרקוס מול בני לם. בגלייטר עולה קדימה. איבד את הכדור לנעמן. חטא של ישראל כהן. זהו חסן. עכשיו עודד מכנס. מנסה מרחוק, סעדה קולט.
ראינו עצירה של השוער בצד ימין, בואו נראה שוב את העצירה עכשיו של מרקוס, ממש מול בן אילם, הזדמנות יוצאת מן הכלל לבן אילם, אבל מרקוס מקדים אותו. גלייפטר מחכה שהחלוצים שלו יעלו, ננסה עכשיו לשלוח את דורון רבינזון, תראו איזה מסירה מדויקת. והייתה שם יד, יד של חסן וביטת עונשין מ-11 מטרים. אין ספק שהייתה נגיעת יד מכוונת של חסן. ונראה את הפריצה של רבינזון באגף השמאלי, הוא מנסה למסור ויד ברורה. מתכבד בביתה, עודד מכנס, עצירה של סעדה, עוד עצירה שלו, ואין שער. ובכן, עודד מכנס החמיץ עכשיו את ההזדמנות לכבוש לעצמו עוד שער אחת מול קבוצתו לשעבר, והוא הראשון שניגש לברך את משה סעדה על העצירה המצוינת שלו. ועודד מכנס לוקח את ההחטאה הזאת ברצינות. עודד מכנס. נחזיר לבגלייפטר. ממש משגעים את ה... התקפה, את ההגנה של נתניה והצירה הטובה של סעדה כעת, אבל הסכנה טרם חלפה. עודד מכנס, בגלייפטר ופיזנטי לחוץ. בגלייפטר בחן את משה סעדה עכשיו בכדור מסובב, אבל סעדה השתתח יפה והדף. עכשיו עם הכדור לנתניה, נגיחה של ברדה, הלוזאי לא הגיע. עציוני. נגיחה של אבי ומרקוס הודף. ממש כדורגל ברמה אירופית. ששתי הקבוצות מנסות לכבוש שערים כל הזמן, והשוערים על הגובה ברגעים אלה, בייחוד משה מרקוס. בן אילם ברגל ימין, אלישה לוי הדף. בן אילם על הכדור. עכשיו קווטה, נשאיר אותו לבן אילם. נעמן. וזהו מסיק סער. חסם ברדה. חזנתי מחכה, מסיקה מגיע. זה שעשוע ששחרר את הכדור, ועכשיו ברדה ליציא. סיקה, קצת התבלבל, פיזנתי, גם הוא. אבל עציוני תיקן אל חסן. וכמעט שער של לוי, עכשיו הזדמנות לגריאני, הכדור נחסם. כמה הזדמנויות תקבל נתניה ולא תנצל. עכשיו בגלייפטר קיבל כדור יפה, שער! עודד מכנס. 5-2 למכבי פתח תקווה. כך צריך לשחק כדורגל, גבירותיי ורבותיי, בליגה הלאומית לכל אורך העונה, וכולנו נהיה מרוצים. רק נהדפה התקפה בקצה השני, התקפה מתפרצת.
למכבי פתח תקווה. מקלייפטר מקבל את הכדור, אין נבדל, מסירה מדויקת, פשוטה כל כך אל עודד מכנס, דחיקת רגל ועוד שער. לוי נסה אולי לבעוט בעצמו, נחסם על ידי גולדברג. שוב גולדברג, מסירה יפה אל שעשוע. ויצחק בן יצחק מסיים משחק ממש מופלא, ניצחון מפתיע של 5-2 למכבי פתח תקווה. כבר הרבה הרבה זמן היא לא הצליחה במגרש הזה, והיא עשתה זאת היום בגדול. שני שערים לעודד מכנס, שני שערים לדוד לוי, אבל השערים היותר קובעים, בן דרור, שעשוע ובגלפטר. והקהל נשאר ביציעים כדי להריע לעודד מכנס. אני שמח ששחקנו מצוין היום, זה היה המשחק הכי טוב שלנו העונה, ואני חושב שלנצח את מכבי נתניה בנתניה בתוצאה כזאת, זה צריך להיות באמת בסיס. מה הרגשת כשכבשת את השער הראשון נגד קבוצתך לשעבר? האמת היא שממש עבר לי רעד בגוף, הרגשתי מאוד מאוד מוזר, אבל אנחנו עוסקים בספורט, ואני באתי היום עם קבוצתי מכבי פתח תקווה, רציתי להפקיע כי זה התפקיד שלי, רציתי לנצח, אבל אני לא חושב שצריך לעשות מזה יותר ממה שזה, זה רק ספורט. ועכשיו לבסוף, תראה, כולם עומדים מאחור, כל אלה אוהדים של מכבי נתניה, אבל הם אוהדים של עודד מכנס בראש ובראשונה, איך אתה מסביר את זה? אני שמח מאוד שהאוהדים של נתניה הם נשארו עדיין האוהדים שלי. אני חושב שמגיע להם את כל המחמאות שבעולם, אני לא אשכח אותם אף פעם. דוד לוי, הספקת להתקלח, להתלבש, אולי גם לנוח, אבל האם הספקת להתאושש מן השוק של עודד מכנס וחבריו? כנראה שזה ייקח לי כל השבוע כדי לספוג את ההלם הזה של המשחק של היום, אבל שמח לפחות שכבשתי שני שערים. מה דעתך על המבצעים של עודד וגדי וחבריו? אני חושב שרכשו לעודד כבוד יותר מדי גדול במשחק הזה, וכשרוכשים לעודד כבוד אז הוא יודע מה שהוא רוצה, אז הוא עושה את מה שהוא עשה במשחק, ואני חושב שהוא נתן את משחק החיים שלו היום לגבי העונה הזו בכל אופן, נגד הקבוצת האם שלו. היית רוצה אותו לצדך בעונה הבאה? בהחלט, אני חושב שהיינו צמד למופת במשך 10 השנים האחרונות, ואין סיבה שלא נחזור על כל המבצעים שעשינו יחד בשנים שעברו. אני חושב שזהו סוג המשחקים שיחזיר את הקהל למגרשים. בסך הכל נהניתי גם מהכוונים שלי, אני חושב שעשינו עבודה טובה. ובכל זאת, באחד המקרים, בשער הרביעי של מכבי פתח תקווה, הכוון סימן נבדל, אבל אתה התעלמת, נתת למשחק להמשיך, מדוע? אני חושב שהכדור בא מקו הרוחב, הכדור, כלומר, בא מקו הרוחב החוצה, ואז אין מצב שנבדל. ייתכן והשופט קו שעמד בעמדה אולי לא הכי טובה, ייתכן, אני לא יודע, ראה שהיה נבדל. אני השופט המרכזי, אני החלטתי כפי שהחלטתי, אני מקווה שהחלטתי נכון. יחד עם כל זאת, אני לא כועס על הכוון, כי הוא עשה את התפקיד שלו נאמנה. אני מנצל את ההזדמנות להודות לשני השופטי קו שלי. תודה.